ברוכים הבאים לערוץ הכנסה נוספת. היום אני הולך לדבר איתכם על אתר מסוים שישלם לכם בערך בין 20 דולר ל-90 דולר עבור ביצוע כל מיני משימות ומתן חוות דעת על אותן משימות. מדובר בלבדוק כל מיני אתרים, ללחוץ על כפתורים, להגיד מה אתם חושבים על האתר, דברים טובים, דברים לא טובים, משהו נורא פשוט. מה שאתם צריכים לאתר הזה זה מיקרופון ומצלמה ומחשב Mac או Windows. ולפני שאנחנו עוברים לאתר, אל תשכחו להירשם, ואם אתם רוצים לשמוע את ההמלצה מספר 1 שלי להכנסה פסיבית, מה שאני עושה במשך כל יום, יש את הקישור למטה, תלחצו ותראו. בואו נעבור לאתר, ולאתר קוראים user leadics, אם אני קורא את זה נכון. האתר הזה עובד, אתר לגיטימי, משלם בפייפל. תעשו פה את העבודות, אתם יכולים להיות לתוכים שקבלו את הכסף. בכל אופן, כמו שאמרתי, אתם נרשמים לאתר הזה מלמטה, כלומר זה סוף למטה, ו-be paid to כדי להשתתף, לוחצים על זה. ובעצם פה אתם נרשמים את מה שבעצם תצטרכו לעשות פה, זה לפעמים להוריד איזושהי אפליקציה או לגלוש באיזה אתר אינטרנט, אם זה במובייל או בדסקטופ, ופשוט לספר להם, להגיד להם את חוות דעתכם על כל מיני שאלות ששואלים אתכם. זה לא אמור להיות קשה. בכל אופן, בואו תראו דוגמה איך זה בתכלס, כאילו. קודם כל, הם עובדים עם החברות הכי גדולות במשק, חברה רצינית. אני לא נלחץ לדוגמה לזה. ככה נראה המבחן. בעצם העבודה נכתה לעשות. בחלם הזה יש כל מיני שאלות ועונים עליו. אם זה בכתב, או אם זה בעל פה, או בעל פה. זה איזשהו אתר שאותו היא צריכה לבחון, ושואלים אותו כל מיני שאלות, והיא פשוט עונה. משך הזמן הוא בערך 20 דקות לכל מבחן, ואחרי 20 דקות מקבלים בעצם את הכסף. כלומר, אתם מאשרים את העמדה ונתתם חוות דעת לגיטימית, לא כוונה שלילית. כלומר, אתם יכולים לתת חוות דעת שלילית או חיובית, זה לא משנה, העיקר שזה תהיה חוות דעת מה באמת אמיתית, מה שאתם חושבים, ולא בחצי משפט איזשהו משהו סתמי וזהו. מתי משלמים פה? נראה לי פעם בשבוע, צריך תבדקו את זה. וזהו. ואם אתם לא רוצים להחליף זמן בכסף ולעשות הכנסה פסיבית וללמוד לעשות את זה כמו שצריך, יש למטה בקישור, בתיאור למטה, קישור לקורס חינמי הכי מקצועי בארץ לשיווק שותפים. ממליץ לכם בחום, שיהיה לכם בהצלחה ותהנו, ונתראה בסרטון הבא. ביי.